אני היום שאלתי בוועדת חוקה את נציג משרד הבריאות: האם אתם יודעים, יש לכם נתונים על כמות ההדבקות במסעדות? מה הוא אמר לי? אני לא יודע. אז אמרתי לו, תגידי, על בסיס מה אתם מקבלים החלטות? אין נתונים. יש נתונים על הדבקות בבתי כנסת, יש נתונים על הדבקות באולמות אירועים, יש נתונים על הדבקות בבתי ספר. לא היה לו נתונים על הדבקות במסעדות. אז למה אתם מנחיתים מכת מוות על עשרות אלפי עסקים? זה שהיום, היום, אלפי אנשים חושבים שהם צריכים להודיע על פשיטת רגל, זה לא חרטה. זה שיש מיליון מובטלים, זה לא חרטה. זה שהייתי בטבריה וסיפרו לי שם שרק 7 מלונות מתוך 44 מלונות פתוחים, זה לא חרטה. זה שהיום התקשר אליי חבר ואמר לי שהוא נותן כל יום אוכל למשפחה עם 3 ילדים צליאקים כי אין להם כסף לקנות אוכל לילדים, זה לא חרטה. זה שאנחנו הולכים ברחובות ורואים מלא חנויות סגורות ועליהם שלט להשכרה, זה לא חרטה. זה שהיום אנשים יושבים, בעלי עסקים, וחושבים האם לפתוח מחר את המסעדה עם 20 שולחנות או לא לפתוח את המסעדה עם 20 שולחנות, האם יש לי יכולת להשיג את העובדים או אין לי יכולת להשיג את העובדים, זה לא חרטה. הממשלה הזו היא ממשלה מנופחת, מסורבלת, וכל ההתנהלות שלה זה חרטה אחד גדול.